מה קורה חברים, וברוכים הבאים לסרטון חדש וולוג אחרי הרבה מאוד זמן של מכבי חיפה. היום יש לנו משחק מאוד מאוד חשוב נגד מכבי תל אביב, משחק שבאמת יכול להכריע את כל העונה, וכמובן שאני הולך להיות שם. הרבה זמן לא סיימתי לכם סרטון של מכבי חיפה כי אני יושב בקופים בצפוני תחתון ואסור לצלם שם, ואני יושב עם הארגון אז כאילו פחות מתאים לצלם שם. אבל היום נגד מכבי תל אביב לא הצלחתי לארגן לשם, אין לי מנוי, אני אסביר לכם על זה בהמשך, אבל אני הולך כל משחק, וזהו, היום אנחנו לא נהיה בצפוני תחתון, אז אני אוכל לצלם לכם ולוג, בעזרת השם נעשה ונצליח, והנה כמו שאתם רואים, סידרתי פה יפה את ה... זה ככה שתראו לפני המשחק, ועוד מעט אני כבר צריך לצאת, אני אסע ברכבת, אז אוהב אתם חברים, ובעזרת השם... רק ניצחון היום. מה קורה חברים יקרים, הגעתי פה לרכבת. הנה, יאללה, בעזרת השם נעשה ונצליח. לפי דעתי ייגמר היום 3-1 ירוק עם גול של דין דוד. אסור לנו לספוג עד אנחנו צריכים לכבוש ראשון, אנחנו צריכים לכבוש עד דקה עשירית, דקה 12 ככה, והכל יהיה בסדר. וזהו, בעזרת השם אנחנו ננצח היום ואוהב אתכם, ויאללה מכבי. טוב חברים, היום אנחנו פותחים הרכב מטורף. מטורף! והנה פקטור איתנו. מטורף! יאללה, יש לנו את ג'וש כהן בשער, לפי דעתי הרכב הכי טוב שאנחנו יכולים לשחק איתו כרגע שהוא נהיה פצוע. ג'וש כהן בשער, מגן ימין סטריין, בלם פלניץ', שון גולדברג לידו, וצד שמאל רז מאיר שעושה אחלה עבודה גם במשחקים האחרונים, אבו פאני ואלי מוחמד בקישור באמצע, שרי טיפה מעליהם, ואז אצילי בצד ימין, חזיזה צד שמאל, ודין דוד, the big scorer שלנו, חלוץ, באמת, בעזרת השם אנחנו ב-10 דקות הראשונות דין דוד ישים איזה גול כזה מהיר, ונפתח את המשחק ככה בטירוף, אז אוהב אתכם ודבר איתכם מהאצטדיון.
Abu Fadi!
במסגרת קמפיין שחקן חודש דצמבר של מנהלת הליגות לכדורגל והקבוצות, אנו שמחים ונרגשים להקים את הלאומה Thank you.